כן. חברים, את רוצה להתחיל? כי אני רוצה לספר... לא, בבקשה. לפני שבוע זה או שבועיים, עשיתי שינוי בהוראת הקבע שלי. במקום להעביר משהו כמו 400 שקל מחשבון כזה לחשבון אחר, שיניתי את זה ל-500. משהו כזה. באתי לבנק ואמרתי, אני רוצה לעשות את השינוי. השינוי לא במספר החשבון, רק בסכום שאני מעביר. ואז ראיתי שהופיע בחשבון שלי חיוב 60 שקלים בגין שינוי הוראת קבע. מסובך. זאת אומרת, בגלל שעשיתי את השינוי של הוראת קבע, חויבתי ב-60 שקלים. אתה יודע מה זה לסחוב עוד 100 שקל כל חודש? לא, לשנות, תכתוב, נא להעביר, במקום 400, 500. באתי, עשיתי צרכות, הורידו לי, החזירו לי את העמלה הזאת. אבל הדבר הזה הוא רק, זה לא טיפה בים אפילו, של העמלות המשוגעות שאנחנו משלמים, שמסתכלים, שלום חברים, ב-900 מיליון שקל, במשקי הבית, זה נופל עלינו, זה לא על הטייקונים, זה אנחנו הפרארים, כנראה היחידים בעולם, או משהו כזה שמשנה. יותר מזה, אתה משלם עבור הטייקונים, כי הטייקונים מתווכחים, הם לא גיא, אבל יש להם את הסוג צרחות שלהם, כן, אולי אפילו הם לא צריכים לצרוח, ואתה משלם גם את מה שהם לא משלמים. תגיד, הבנקים... עורך הדין אהוד פלג, בוא נציג מנכ"ל המועצה הישראלית לצרכנות, שגם עומד מאחורי הצעת החוק, למיטב הבנתי, לביטול עמלות הבנקים, ולצדך יושב יונתן... עמלות העו"ש. יונתן מוסט, סליחה, ואתה מוביל מחאת עמלות בנקים, תכף נראה איך זה מתבטא בפועל. עכשיו תמשיך. בכלל יכול להיות שהבנקים יכולים להסתדר בלי עמלות ולחיות רק על הריבית המספיק גבוהה שאנחנו משלמים להם? אני שואל אותך. יונתן? כן, ודאי. במדינות מערב אירופה למשל, אין עמלות על העובר ושב. העמלות האלה הם לחלוטין... אין עמלות בכלל. לא, העמלות האלה הם לחלוטין לא מוצדקות. בעצם הבנקים מבחים עלינו פעמיים. כן, הם גם, הכסף שהם מחזיקים, הכסף שלנו שהם מחזיקים אצלם, הם משתמשים בו בשביל להשקיע, בשביל לתת הלוואות, הם מרוויחים על הריבית, וגם כשאנחנו נמצאים במינוס, הם לוקחים לנו ריבית על האוברדרפט, ובנוסף על הרווחים האלה, הם גובים גם עמלות שהן גבוהות באופן שערורייתי ביחס למדינות אחרות, וזה נובע בעצם מהחוסר, היעדר התחרותיות בין הבנקים. בחוסר העונים שלנו כציבור. כן, בדיוק, כי רוב הצרכנים קשה להם מאוד לעשות מה שאתה עשית, אין להם זמן, אין להם כוח ללכת ולהתווכח ולצעוק. אני יודע שאני ראיתי את זה במקרה, זה לא שאני עושה את זה על כל עמלה. נכון, ראיתי וזה קפץ לי. למה זה קורה אצלנו? והאם באמת אפשר לשנות את זה ולהעיף את הדבר הזה מהחיים? כאן יש אנקדוטה מעניינת. כידוע, הממונה על ההגבלים העסקיים הקודמת חקרה העברת מידע שהיא קבעה שהייתה פסולה בין הבנקים בנוגע לגובה העמלות. מה שאנחנו קראנו תאום עמלות, זה לא בדיוק תאום, אבל העברת מידע פסולה. בין היתר, היא תפסה מסמכים בבנק אחד, לא אגיד את שמו, ששואל בנק אחר, תגיד לי שאתה העלית עכשיו את העמלה הזאת, למה עשית את זה? עשית תחשיב שזה יותר יקר לך, שהעלות גבוהה? קיבל תשובה בכתב. זה אסור, זה לא לקחתי לפי הכלל, לעולם תיקח. זאת התשובה לשאלה שלך. אז לא, אני אומר, אז באופן ברור, אתם מסכימים שניכם שהבנקים יכולים להסתדר בלי הכסף הזה. זאת אומרת, ירוויחו מספיק כסף רק מהריביות בלבד, נכון? אוקיי, אז עכשיו יש הצעת חוק שאתם... לא, זו הצעה שנפלה, למיטב הבנתי. רק רגע, מה שנפל יכול לקום מחדש. בדיוק. קודם כל בוא נבין, הכסף הגדול לא נמצא בעמלות, הוא נמצא בריביות. הפער בין הריבית השערורייתית שלוקחים ממך על אוברדרפט לבין הפירורים שמשלמים לך אם בכלל על פקדונות, אולי משלמים, אבל בעובר ושב עד לפני כמה זמן לא שילמו כלום. וכמו שיונתן תיאר, עושים שם שימוש בכספים שלנו. היום רק בבנק איגוד. שם הכספים הגדולים. עכשיו, למה הציבור לא יכול בעצם להשוות, כמו שעושה במשכנתאות, ללכת מבנק לבנק, כמה ריבית פלוס אתה נותן, כמה ריבית מינוס אתה גובה, ולעשות חישוב איפה כדאי לו לנהל את החשבון שלו. כי כאן באות עמלות העו"ש וזורות חול בעיניים. לא, אם לא כדאי, לא מה שקורה ברחובות, שהציבור יקום היום ויגיד, חברים, אנחנו לא נבוא אליכם יותר אם תיקחו עמלות על עמלות. לא יכול, כי אין לאן ללכת, אין אלטרנטיבה. לא, אבל יודעת, אם נחליט אנחנו לא באים לבנק אותנו, אנחנו לא משתמשים בו, אנחנו עוצרים רגע. אי אפשר, בשביל לעשות חשבון כבלים אתה חייב הוראת קבע בבנק, בשביל לעשות... אז אני רוצה לראות מה יקרה לחברות הוט ויס, אם אנחנו נודיע, גם להם אגב, אם אתם לא מפסיקים את העניין של רק דרך הבנק, אנחנו לא באים אליכם יותר. חברה יכולה להתמוטט ביום. אם חברה כמו הוט או יס, היום כמה מחאה כזאת, גם הם נופלים ביום אחד. הם לא ייתנו לדבר הזה לקרות. שר התקשורת מנסה לקדם עכשיו בנק חברתי, את בנק הדואר, ששם הוא רוצה להציב אותו כאלטרנטיבה לבנקים המסחריים עם התאוותנות הענקית שלהם. אבל השירות הבנקאי הוא שירות חיוני. הציבור לא יכול בלעדיו, ולכן גם צריך, לטענתנו, להגביר את הרגולציה, להגביר את הפיקוח של בנק ישראל על הבנקים. בין היתר, הנושא הזה של עמלות העו"ש, שמבלבל את הציבור, שיש לו תקדימים בעולם
היא לקיחת עמלות עו"ש במקום ששם יש יתרת זכות מסוימת. בוודאי יתרת חובה שממנה הבנק מרוויח באוברדרפט. הבנק מרוויח כמה פעמים על החשבון שלנו, אין צורך שירוויח בפעם השלישית על עמלות העו"ש. יפה. יש בנק גדול שמפרסם עכשיו שאם תעבור אליו תקבל ריבית על הפלוס או תשלם ריבית על המינוס ולא משלמים עמלות במשך 3 שנים. זה בנק שימשיך להרוויח או שמפסיד בהגדרה? ודאי שהוא ימשיך להרוויח והוא ירוויח גם על העמלות שהוא ייקח אחרי שיסתיימו 3 שנים האלה. וגם אני למשל סטודנט, בחשבון סטודנט גם לא משלם עמלות כרגע, אבל אני יודע שאני אשלם בעתיד. וההורים שלי משלמים, והחברים שלי משלמים. תפעיל אותנו, יונתן. ואנחנו באמת, אנחנו קבוצת צעירים שנמאס לנו מהעניין הזה של גובה העמלות, ואנחנו יודעים שהבעיה כבר יש עליה הסכמה רחבה, והפתרונות נמצאים על השולחן, ורק חסר העניין של הביצוע. אנחנו חשבנו על פעולה פשוטה וזולה שכל אזרח יכול להשתתף בה, שיותר קלה לדעתי מהעניין הזה של לנסות להיגמל מהבנק בכלל, והפעולה היא כזו. אנחנו קוראים לכל אזרח ב10 לאוגוסט לגשת לכספומט הקרוב לביתו, ולמשוך כמה מזומן שהוא רק יכול. כמובן, בלי להיכנס למינוס, כמובן. במזומן הזה הוא ישתמש במקום כרטיס אשראי בתקופה שלאחר מכן. הדבר הזה יפעיל לחץ על הבנקים, יפגין את הכוח שלנו כצרכנים. מתי אנחנו אמורים לעשות את זה? ב10 באוגוסט. ב10 באוגוסט, אומר לך לכספומט, להוציא כסף מזומן כמה שאני יכול ולחיות מזה. בדיוק. זה נורא מסוכן אבל, אנשים מבזבזים כשיש להם כסף מזומן ביד. אז אנשים ידעו לו, כמו פעם. קודם כל, לדעתי, או לפחות במידה מסוימת, כשמשלמים ממזומן, יש לפעמים נטייה להוציא פחות, כי מרגישים יותר איך הכסף בורח, זה יכול לעזור, וזה נכון, זה אולי כרוך בנוחות מסוימת, אבל זה טבע המחאה, וזה גם יפגע פגיעה מסוימת ברווחים של הבנקים, זה גם יפגע בחברות האשראי שלא יגבו עמלות על העסקאות שמבוצעות באמצעותן, גם לחסוך על העמלות של המשיכה מהכספומטים, ובעיקר נראה שאנחנו מוכנים לפעול, מוכנים למחות, גם במחיר של אי-נוחות מסוימת, כדי להילחם על העניין הזה של עמלות הבנקים. עכשיו, אנחנו לא נגד הבנקים, אנחנו לא רוצים ששום בנק פה יתמוטט, כי זה יהיה אסון גדול מאוד, ואנחנו לא יכולים. אתה יודע מה, יש אפילו כמה מנהלי בנק מקסימים שעשו דברים יפים. אנחנו רק אומרים דבר נורא פשוט, אנחנו רוצים להפסיק להיות פראיירים, אנחנו לא יכולים יותר לשלם גם לא רק את שכר הדירה, אלא גם את העמלות האלה שמסתכמות כל חודש במאות שקלים. אנחנו מחזיקים 70% מהכנסות הבנק. משקי הבית, כן. העניים והשכבה הממוצעת. ודאי, ואנחנו גם לא יכולים למוטט אף בנק. מקסימום הכי גרוע שיקרה, ייגמר הכסף בכספומטים. במקביל למחאה הזו, שהלוואי ותצליח, אנחנו משתתפים בה, אגב, נוציא כסף מזומן, אני אשמור שאתה לא תבזבז אותו, הכל יהיה בסדר. ב10 לאוגוסט. במקביל, הצעת החוק הזאת תעלה אחרי פגרת הקיץ, היא תחזור ותעבור לדעתך? אנחנו על פי הנוהל היינו צריכים לחכות חצי שנה עד שאנחנו יכולים לחדש את מהלך החקיקה. בינתיים התחלף מפקח על הבנקים. אנחנו נכנסנו למגעים עם בנק ישראל בניסיון להגיע איתו להבנות לגבי הבעיה הזאת. ברגע שימוצא המהלך הזה, אנחנו נחליט על המשך הדרך, כאשר הכוונה היא לא לוותר. דבר פסול, אסור שישאר על כמה. אתה מצטרף למחאה הזאת? אתם עם כל הקהל לקוחות הגדול שלכם של... אנחנו מבחינה אתית, כאשר אנחנו מנהלים משא ומתן עם בנק ישראל על הגעה לפתרון, אנחנו לא נוקטים בצד השני, או לא חוזים בצד השני של המקל. אבל אני רוצה לברך קודם כל על האקטיביזם של הצעירים, של המחאות בכלל שאנחנו רואים עכשיו. סוף סוף אנחנו רואים את הציבור לוקח אחריות על מה שקורה איתו בתחום הצרכני, ומשדר שני דברים. משדר קודם כל שהוא יעשה חשבון, ומשדר שהוא יכול גם להעניש. המשמעת העצמית הזאת בסופו של דבר תחזיר את הכבוד העצמי ותוכל להוריד את המחירים. חברים, נורא תודה לכם. ב10 לאוגוסט כאמור מוצאים זמן בחיים הכי ולהצטרף לאיבנט בפייסבוק. איבנט בפייסבוק. הלוואי והייתי יודעת מה זה איבנט בפייסבוק, אבל בסדר. עמלה על מחאות הבנקים. מחאה על עמלות הבנקים. מחאה על עמלות הבנקים, איבנט בפייסבוק, וב10 באוגוסט אנחנו מבקשים שתהיה פה, נקרא גם באותו יום בלחץ מסיבי. ועוד מעט, אם תוכל לראות את המשך התוכנית, עוד הצלחה שאתה התחלת, כלבי הכבל של שדה דוב. שוחררו משדה דוב, אתה מספר לכם, זה סיפור ענק. שוחררו, הוא היה העותר הראשון שטיפל בסיפור הזה. תודה רבה, אהוד פלד, עורך הדין אהוד פלד. תודה. תראו, השבוע מצד אחד נרצח אדון...